היי כולם, שומעים? אני אסף מסולוטו. אני רוצה, אנחנו שמענו בכמה מההרצאות, בעיקר בבוקר, שמענו על איך מוניטורינג זה בעיה של ביזנס ולא בעיה של טכנולוגיה. ובשיחה הזאת אני רוצה להראות שיטה אחת שאנחנו משתמשים בה ושעזרה לנו לגבש מהתובנה הזאת, לגבש אסטרטגיה של מוניטורינג, ואני רוצה להראות לכם איך אנחנו עושים את זה. אז משפט אחד על סולוטו, השירות שלנו אוסף דאטה ממיליוני דווייסים, יש לנו אלפי מכונות בקלאוד שעושות את הפרוססינג, ואנחנו מכניסים מאות מיליוני דולרים בשנה, אז מוניטורינג מטבע הדברים, אפשר להבין שזה משהו שמאוד חשוב לנו ואנחנו משקיעים בו הרבה מאוד. אז גישות מסורתיות יותר למוניטורינג, מסתכלות על מוניטורינג כשאלה טכנית, אז אם נלך ממש מסורתי, אז מוניטורינג זה שאלה של אנשי אופס, ובשנים האחרונות אנחנו רואים, כאילו אני בטוח שכולנו פה מכירים ואוהבים את דאב-אופס, ופה האחריות על השאלה הזאת נהיית יותר מורכבת, אבל גם אם אנחנו בגישה של דאב-אופס וגם אם לא, האחריות על גיבוש של מוניטורינג היא באופן מסורתי על אנשים טכנולוגיים. אנחנו בסולוטו, אנחנו מתנסים עכשיו בגישה אלטרנטיבית שאנחנו קוראים לה Domain Driven Monitoring, והיא בעצם עזרה לנו לשבור עוד איזשהו סיילו בתוך הארגון ולשלב יותר אנשים בדבר הזה, בעצם להפוך מוניטורינג למשהו שכל החברה מעורבת בו. אז בואו נדבר שנייה על מה זה בכלל מוניטורינג. אז מוניטורינג זה למדוד כמה טוב המערכת שלנו מתפקדת. השאלה היא מי קובע מה זה טוב. אז אנשים טכנולוגיים שבדרך כלל מתעסקים במוניטורינג נוטים, והזכירו את זה גם בבוקר בחלק מהשיחות, נוטים ללכת לגישות של מאוד low level, כאילו למטריקות של CPU ושל כמה הודעות יש ב-Q ודברים כאלה. והעניין הוא שזה בדרך כלל לא הדברים שמעניינים אותנו, כי השירות שלנו, לפחות שלנו, הוא לא נועד לעשות utilization גבוה של CPU או לרוקן Qs, זה יכול להיות קל. מה שבאמת מעניין אותנו זה כמה טוב המערכת מתפקדת מבחינת הביזנס, כמה היא עומדת במטרות העסקיות שלה, ובדרך כלל הדבר הזה הוא, המדד לזה הוא כמה כסף המערכת מכניסה. עכשיו, אם הכותרת של ההרצאה, Domain Driven Monitoring, נשמע, זה מצלצל קצת מוכר, אז אולי זה בגלל שאתם מכירים את הספר Domain Driven Design, ספר של אריק אבנס מ-2004. מי שמכיר את הספר וזוכר אולי, זוכר שהכותב אריק אבנס מציג בספר שיטה שמבוססת על דיאלוגים בין הדומיין אקספרט לבין המפתח, שבדיאלוגים האלה בעצם מתגבשת איזושהי שפה משותפת, הוא קורא לזה ubiquitous language, והדבר הזה בא לידי ביטוי גם בדיזיין שהמפתח נותן לה בתור הפתרון של הבעיה. אז בואו נסתכל על דוגמה לדיאלוג כזה. פה אנחנו רואים פה, זה איזושהי מערכת של בקרה אווירית, ואנחנו רואים את הדומיין אקספרט מדבר על plane ועל departure ו-destination ו-route, והמילים שמסומנות פה באנגלית הן המילים שמביעות את הדומיין שלנו, את הייחוד של המערכת הזאת של איזושהי בקרה אווירית, והדיאלוג, במהלך הדיאלוג הזה בין המפתח לדומיין אקספרט, מתגבשת בעצם השפה כוללת את המילים האלה, ואם אנחנו מסתכלים על פרדיגמה של Object Oriented Design, אז הדברים האלה הרבה פעמים ימודלו, כשהמפתח בא למדל את המציאות באפליקציה, הוא יסתכל על הדברים האלה בתור קלאסים, ואם אנחנו באמת ב-Object Oriented, אז אנחנו רואים פה בעצם גם את הקשר בין הקלאסים, את התלויות ביניהם, ודברים כאלה. אז עכשיו בואו נחזור לדומיין דריבן מוניטורינג, ואני רוצה בעצם להציע פתרון דומה שגם מתבסס על דיאלוג כזה בין מי שמכיר את הביזנס לבין המפתח שבאמת הולך לעשות את זה. כשהדיאלוג הזה המטרה שלו היא לגבש איזושהי אסטרטגיה של מוניטורינג ולגבש ביחד את הדברים שחשובים. כדי שתהיה לנו שפה משותפת נוחה, אני נותן פה דוגמה שהיא מבוססת על מערכת שהיא דומה לשירות של דרופבוקס, אז זה פשוט נראה לי נוח לעבוד עם זה. אז בואו נסתכל על זה. הדבר הראשון שהפרודקט מנג'ר מדבר עליו פה הוא על conversion ל-paying users. ואנחנו כאנשים טכנולוגיים וגם המפתח בדוגמה הזאת, הולך וישר מסתכל על זה כ... אוקיי, בואו נסתכל על ארורים מה-upgrade subscription page.
והפרודקט מנג'ר גם פה נותן לנו איזושהי פרספקטיבה יותר רחבה שגם היא מסתכלת על הביזנס, ובמקרה הזה מה שהוא אומר זה אנחנו לא יכולים להסתכל רק על paying, רק על conversion ל-paying users, בגלל שחלק משמעותי מהעניין זה free users, בעצם השלב המוקדם יותר בפאנל. אז אנחנו מסתכלים פה על פרספקטיבה יותר רחבה ומקבלים קונטקסט יותר רחב ממה שאנחנו רוצים להסתכל עליו בראייה הטכנולוגית שלנו. עכשיו, אם נסתכל על המילים שמודגשות פה באדום, אז אם אנחנו הולכים על ההקבלה לדומיין-דריבן דיזיין, מה אנחנו מצפים שיקרה פה? אז נגיד אם אנחנו רואים את synchronized files, אנחנו מצפים ש-synchronized files יהיה מטריקה שאנחנו עוקבים אחריה, ו-alert שבשבילו אנחנו קמים בלילה. עכשיו, זה גם דבר הרבה יותר מעניין, כלומר, אני ממש מעדיף לקום בלילה בגלל שקבצים לא מסתנכרנים, מאשר בגלל שאיזשהו queue הוא overloaded או משהו כזה, זו סיבה הרבה יותר טובה, בגלל שזו סיבה שמראה לי שהבעיה פה היא בעיה של ביזנס ולא בעיה טכנית. אז לסיכום, מוניטורינג, וזה באמת הוזכר גם בשיחות בבוקר, מוניטורינג זה לא שאלה טכנית, זה שאלה של ביזנס, והאתגר שלנו הוא להפוך את זה, כשאנחנו לוקחים את זה צעד down to earth, אז להפוך את זה למשהו שאנחנו באמת קונקרטית יודעים לעשות. בדומה למה שדאב-אופס עשה, גישה כזאת יכולה לעזור לנו לשבור עוד איזושהי מחיצה בארגון וליצור דיאלוג לא רק עם אנשים טכנולוגיים אלא גם עם אנשי הביזנס. ואנחנו מוצאים בינתיים, אנחנו מתנסים בשיטה הזאת ואנחנו מוצאים שזה עוזר לנו מאוד להגדיר בצורה הרבה יותר מדויקת את הדברים שבאמת חשובים לנו במוניטורינג. כמובן שיש עוד הרבה על מה לדבר, אפשר לדבר על הסקופ של תהליך כזה ועל מתי עושים אותו, אם בתחילת תהליך הפיתוח או בסוף, ואלה דברים מאוד מעניינים, אבל מה שאני מאוד אשמח עם מה שיצא מזה ובכלל מהכנס הזה היום, זה שאנחנו בתור אנשים טכנולוגיים נלך מחר כשאנחנו חוזרים לעבודה האמיתית שלנו, נדבר עם האנשים שמבינים בביזנס, מכירים אותו, נפתח את הדיאלוג הזה, נתחיל לראות איך אנחנו מקדמים את הדבר הזה, וזה יהיה מספיק בשבילי, ותודה רבה.